ההתעוררות עם בלה אשור, כל יום שלישי בשעה 8, רדיו החיים הטובים. ערב טוב לכל המאזינים, ערב טוב לך רועי, גם לך עדי. אני שמחה שאתם איתי, מקשיבים לתוכנית נוספת. והיום אני רוצה לפתוח בנושא חדש שהתבקשתי לדבר עליו. ואני רוצה לתת לו איזשהו קדימון, איזושהי התחלה. הנושא בכללותו מדבר על דברים שקורים מתחת לפני השטח, כמו עין רעה שכולם יודעים שיש ופוחדים מזה, או לא עלינו מגיה שחורה, או דברים שאנחנו מאוד נרתעים ומאוד מפחדים ולא כל כך יודעים מה זה. מה עושים עם זה? איך נמנעים מזה? אבל לכל הנושא הזה יש דבר שמקדים, דבר שאנחנו כאילו מכינים את הרקע כדי שהוא יתאפשר להגיע אלינו. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו הרבה פעמים לא שמים לב. לא שמים לב בדיוק למה שאמרו או בדיוק למה שקרה. כמה פעמים קרה לנו שבאמת לא שמנו לב, מישהו עבר על פנינו, היינו שקועים באיזה מחשבה, או עסוקים בדבר מה, ולא שמנו לב שקראו לנו, לא שמנו לב לפעולה מסוימת. ובואו תראו, יש דבר נוסף שהוא לפעמים קצת יותר חמור. יותר חמור, אני אומרת את זה במרכאות, אבל הוא מאפשר הרבה דברים לא טובים. זה כשאנחנו לא מגיבים בזמן ולא נכון. אנחנו מאפשרים למהלך מסוים להתנהל חזק מולנו, לידינו, לאורך זמן. בואו נחשוב רגע ביחד. למי מאיתנו קרו דברים כאלה, שהם לא היו נוחים, שהם לא כל כך התאימו, שאפילו לפעמים הפריעו, ובכל זאת שתקנו ואפשרנו לדבר להיות, ואפשרנו לדבר לקרות, ולא היבנו לא את הצרכים שלנו, ולא את האמת שלנו, ולא התרענו, וגם לא עצרנו מהלך מסוים. ההשלכות של התנהלויות כאלה שהם תוצאה ישירה של חוסר שימת לב, הם תוצאה ישירה של שאנחנו פשוט כאילו עוצמים עין ומאפשרים לדברים לקרות אף על פי שהם לא נכונים והם לא מדויקים והם לא טובים לנו. כאשר אנחנו כבר מגיעים לאיזשהו קצה, לאיזשהו מקום שזה כבר לא מאפשר, זה כבר ממש לא טוב לנו, התגובה שנקבל תמיד תהיה חריפה, היא תמיד תהיה לא נוחה. התגובה היא תמיד, אפילו נפחד מהתגובה, ואז אנחנו עלולים להגיע למצב שמרוב שאנחנו פוחדים מהתגובה, אנחנו נמשיך לשתוק, נמשיך להבליג. אף על פי שכבר ברור לנו שקשה לנו לעצום עין ולהתעלם, והתנועה הזאת לוקחת אותנו להרבה מישורים בחיים. יכול להיות במישור המקצועי, יכול להיות במישור האישי, הבין אישי, הזוגי, ההורי, בהרבה תחומים. אנחנו רואים איזושהי תנועה שמתחילה, ואנחנו לא יודעים איך לעצור, לא יודעים, לא נעים לנו, אנחנו פוחדים מהתגובות, אנחנו, הרבה פעמים אני שומעת, אנחנו פוחדים לפגוע. האמת היא שאנחנו פוחדים להיפגע. אבל אנחנו אומרים שאנחנו פוחדים לפגוע. כי הרי ממילא, אם נגיד את זה בצורה מכובדת ומכבדת ולא פוגענית, אז לא כל כך נפגע. אבל הפחד הוא יותר להיפגע מאשר לפגוע. אנחנו גם אולי פוחדים לוותר על כל מיני רווחים כאלה או אחרים, מפוקפקים או לא מפוקפקים, שאנחנו חווינו או
מתרחשים בחיינו כתוצאה מאותה התנהלות לא מדויקת או לא נכונה. זה נושא לבחון אותו, זה נושא מאוד גדול להסתכל עליו, כל אחד לעצמו, כל אחד בחייו הוא. ובואו נפרק את זה לרגע, נסתכל במישורים הזוגיים שלנו. במישורים הזוגיים זה מקום כמו חממה להתנהלות הזאת. זה מקום שמזמין בדיוק את הנקודות האלה, שאילו היינו אומרים בזמן, ואילו אמרנו בזמן וברגע הנכון, כל המציאות הייתה משתנה. ואתם יודעים מה? זה נכון. המציאות באמת הייתה משתנה. אבל זאת היפותזה. ואנחנו לא יכולים לדון בהיפותזה. אנחנו דנים בתזה עצמה. אנחנו דנים בעובדות. אנחנו דנים בדברים שאכן קורים, שאכן מתרחשים, וכן, לא עצרנו ולא אמרנו ולא שיתפנו בהרגשה ולא הבנו לא צורך ולא רצון. והתוצאות על פי רוב מובילות לאיזשהו מקום שהוא תחושה של סגירות, תחושה של קבילות שלא מאפשר לנו. עכשיו כבר לא נעים לנו להגיד, אז כבר התרגלנו, אז מה עכשיו פתאום נפרק את החבילה? לא, לא צריך לפרק שום חבילה. לא צריך לעשות דברים נורא קיצוניים. צריך מספיק פשוט להגיד. אז יש רגע מסוים שאולי הוא פחות נוח. יש רגע מסוים שאולי אפילו יש בו מבוכה. או אולי אפילו עולה קצת כעס או איזשהו סוג של אלבון. אבל זה רק רגע. אחריו אפשר להגיע להידברות, להבנות, לישורת חדשה במערכת היחסים. אם נסתכל על התמונה הזאת דרך העולם המקצועי שלנו, אנחנו על פי רוב שכירים, עובדים באיזשהו מקום, וגם אם אנחנו עצמאים, אנחנו מעלימים, כאילו מתעלמים מקשיים, מתעלמים מאלבונות, מתעלמים מתובענות, ובצורה נורא פשוטה, פשוט לא שמים גבולות, לא אומרים את המילה היחידה שיכולה לעזור לנו. המילה היא לא. או מילה נוספת, כן. אלה שתי מילים מאוד חשובות שאנחנו לא כל כך מרבים להשתמש בהם, ולא במקומות הנכונים וגם לא בזמן הנכון. אנחנו לא יכולים לעצום עיניים עכשיו. כשאנחנו עוצמים עיניים ואנחנו מאפשרים להתנהלות שמביאה לנו אנרגיה לא טובה, הרגשה לא טובה, תחושות קשות, מאפשרת לזה לקרות, ואז אנחנו פתאום יום אחד, כשהגענו כבר לקצה, לקצה, לגבול ממש, ועוצרים, אנחנו עלולים לגרום כלפי עצמנו מה שאנחנו קוראים עין רעה. אנחנו יכולים לעורר קנאה או שנאה. אנחנו יכולים לעורר כל מיני דברים לא טובים שבכלל לא חשבנו שאלה תהיינה התוצאות, אלה יהיו ההשלכות. עכשיו, יש עוד דבר שאנחנו עושים. הרבה פעמים אנחנו, כדי לחפות על תחושות לא של אי-נוחות, על תחושות קשות, אנחנו מנסים להתהדר, אנחנו מנסים לספר לכולם כמה אנחנו הצלחנו ועשינו ולהתפאר בדברים, או לספר דבר מסוים שהשתיקה יפה לה. התורה שלנו אומרת שהברכה מצויה בדברים הסמויים מהעין. ולמה התורה אומרת את זה? כי התורה יודעת שאנשים ראייתם צרה, ואת אותה ראייה צרה הם יכולים להשליך על מישהו, אפילו אהוב, אפילו קרוב. התורה יודעת את זה. יש לנו סיפור של שרה אימנו בתורה עם הגר, שהגר הרתה לפניה.
ולשרי זה היה ממש ממש קשה. ואומרת לנו התורה שהטילה עין רעה בהגר, ואז היא הפילה את ולדה. ואז כשהיא כבר לא הפילה את ולדה, היא הטילה עדיין עין רעה, והילד נולד עם רגליים פגומות. לעין הרעה יש כוח אדיר. יוסף, בנו של יעקב אבינו, ידע להימנע מעין רעה. הוא היה ענב, הוא היה צנוע, הוא לא סיפר, הוא לא התהדר. הוא לא התרעם על רוע גורלו. הוא לא נפנף עם דברים. נפנף זה מילה ששגורה היום, אבל הוא לא נתן לאנשים כל כך מקום להפעיל את הדברים האלה. זה כוחה של הענבה, של הצניעות, של ההתנהלות המדויקת, של ההתנהלות השקטה. כשאנחנו חוזרים לחיינו אלה, ביום יום שלנו, כשאנחנו שקטים וצנועים ומתנהגים בענווה, אז אנחנו נותנים לזה פירושים, כמו חוסר ביטחון עצמי, כמו פלוני לא מעריך את עצמו, או היא לא יודעת את ערכה. אנחנו נותנים לזה כל מיני כותרות. תקשיבו, הכותרות האלה לא תמיד נכונות. הכותרות האלה לא תמיד מדויקות. הכותרות האלה לפעמים מהווים מין טריגר כזה, למשוך מהבן אדם משהו שעד לפני רגע היה לו מאוד מדויק להצניע, לא לבטא, לא צריך לדבר על כל דבר, ולא כל הזמן, ולא בפני כולם. כן, יש דברים שהשתיקה יפה להם. יש התנהגויות שגם להם השתיקה יפה. בין אם אנחנו עושים מעשים נעלים כמו חסדים ודברים ממש טובים, ובין אם לא. בין אם זה הפוך. זה לא משנה. יש דברים שעדיף לא לדבר, ולא כל הזמן, ולא בפני כל אחד. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה. תראו, יש מצבים ויש מקרים שאנחנו בטוחים שפלוני הוא ממש ממש בן אדם על הכיפק, והוא חבר טוב, ויש לנו את כל הסופרלטיבים להגיד עליו. עד לרגע אמת שמתבררת האמת ההפוכה. ואנחנו נורא נפגעים. אנחנו יכולים לתת אמון באדם שלא בדיוק ראוי לתת בו אמון. אנחנו יכולים לתת אמון יתר בשעה שאנחנו צריכים לתת קצת אמון בערבון מוגבל. אלה דברים שאנחנו צריכים לשקול אותם. שאנחנו צריכים לחשוב פעמיים מה נכון לנו ומה לא נכון לנו לעשות ברגע מסוים. כשאנחנו עוברים ברחוב ולא שמים לב לידיד מכר או חבר שחולף על פנינו, והוא עשוי להיפגע ולחשוב שאנחנו מתנסים, או שאנחנו עושים לו פרצוף, או שאנחנו באיזושהי התנהלות לא נכונה, בעוד שלמעשה בסך הכל היינו שקועים באיזה מחשבה, באיזה הגיג. שלום, ערב טוב. ערב טוב, בלה? כן. היי, נעים מאוד, שמי אורלי. שלום אורלי. מעניין אותי קצת, התוכנית היום עוסקת, הבנתי, בעין רעה. כן. מעניין אותי קצת לדעת כמה דברים. כמו מה? איך יודעים שיש לך עין רעה, איך דברים לא מסתדרים, בעקבות זה. האמת היא שתכננתי לדבר על זה בתוכנית הבאה, אבל מכיוון שאת שואלת, וזאת שאלה מאוד חשובה, מאוד מאוד חשובה,
אני עונה לך. אוקיי. Okay. יכול להיות מצב שאת מתכננת דבר מסוים, עושה פעולות כאלה וכאלה וכאלה, על מנת שהרצון שלך והתוכנית שלך יצליחו ויצאו לפועל. ופתאום, בצורה לגמרי לא מובנת, את נחסמת, את רואה זה לא מצליח וזה לא מצליח וזה לא מסתדר וזה התהפך לי ורציתי לעשות דבר מסוים ופתאום נהיה הפוך. אוקיי. אמרתי למישהו דבר שאמרתי אותו בתום לב, באמת בכוונה טובה, והוא פירש אותי הפוך. רגע, רגע, אני לא דיברתי ברור, למה שיפרשו אותי הפוך? אוקיי. זאת אומרת, כשמתקיימת מציאות כזאת, וכמובן זאת לא מציאות שאת יכולה לראות אותה בעין, את רק יכולה לחוש אותה. כן, כשמתקיימת מציאות כזאת, את חווה המון המון מכשולים, והתחושה לרוב כבדה. כן, כי זה חוסר אונים, ברור. זה תחושה כבדה, לפעמים זה חוסר אונים ועוד יותר. ממש תחושה כבדה של הכל מכביד. גם החוסר... אבל יש דברים של עין רע, כמו לשון הרע, יש אנשים עושים עין רע לאנשים מסוימים. את יודעת שאנשים עושים עין רעה לאנשים מסוימים כל היום וכל הזמן? אני יכולה לגלות לך שעושים את זה לפעמים, ולגמרי לא בכוונה ולגמרי לא במודע, גם הורים לילדים. שהם יותר מדי מתפארים בילדים. נכון, יותר נכון. מדי מתפארים בהישגים. נכון. לא יודעים על איזה אוזן, מי שומע את זה, מה בן ברור. אדם עושה עם מה שהוא שומע. ברור. ואנשים לא יודעים להיזהר. אנשים לא יודעים להיזהר. מדברים יותר מדי. כשכבר יש תחושה כזאת של עין רעה, של הכבדה, של חוסר אונים, אז צריך לעשות... לפעמים יותר מפעולה אחת על מנת להתנקות מזה. ולשמחתי התורה שלנו מנחה אותנו איך אפשר באמת להתנקות מזה. כאילו רב עושה את זה? את המוציא עין רע? הרבה רבנים אני יודעת שעושים את זה. לא רק רבנים. מוציאים עין רע, נגיד את הולכת לרב. זה כן, אבל זה לא רק רבנים. יש גם נשים יקרות וחסודות. רבניות? שאו שהן רבניות, או שזה העיסוק הבלעדי שלהם, הוצאת עין רעה, התורה מלמדת אותנו שעבודה עם עופרת פשוט שולקת את העין הרעה מתוך העילה של הבן אדם. ויש נשים שזו מלאכתן, והן יודעות איך עושים את זה, הן יודעות את הלחשים, הן יודעות את העבודה, וזו עבודתם. ועכשיו צריך למצוא את הנשים הטובות והצדקניות והקשרות האלה, שבעיניי עושות עבודת קודש, כי בעיניי זה נורא חשוב לעזור לבן אדם להשתחרר מהכובד הזה. עין רע זה גם קנאה, זה גם קנאה של אנשים, צרי זה עין. לא, זה לא גם, זה קנאה פרופר, זה קנאה ברמה הנמוכה והמכוערת ביותר שיש. כן, ברור. ואנשים עושים את זה כל הזמן לצערנו. נכון. ולמה שהבן אדם יקנה? כי בן אדם חושב או משוכנע שלפלוני יש משהו שהוא חסר אותו. כן, כמו המשפט, הדשא של השכן יותר, יש משפט גם שאומר את זה. נכון. את יודעת, לפעמים אנשים אומרים לי, יו, איזה סמלה יפה את לובשת. אני ממהרת להגיד, וואו, גם את לובשת נורא יפה. נכון, להחזיר פרגון בחזרה. זה לא רק להחזיר את הפרגון חזרה, אלא להטות את תשומת הלב ממני חזרה אליה. כן. שזה נורא חשוב. כי אם כן. תשומת הלב שלה תישאר לחודה בסמלה שאני לובשת, אני עלולה ליפול במקום הזה. כן. ובאמת אין לי חשק לזה. או, או כשמחמיאים לי על פעולה מוצלחת שעשיתי, או על תבשיל טוב שעשיתי, או על המון דברים. כן. אני... ממהרת ומזדרזת, וזה הפך אצלי למטבע לשון מיידי, מענה מיידי. אני ישר מחזירה מילה טובה, מחזירה פרגון. לפעמים בול על אותו נושא, לפעמים דומה. אבל חשוב לקחת את תשומת הלב של הבן אדם ממני אליו חזרה. אבל תמיד ברמה החיובית. כן, כמובן, ברור.
כי הרבה פעמים אנחנו אומרים, וואו, איך הוא מקנה, ומה הוא עושה, ומה הוא אומר, וכל המחשבות האלה, ואז עלול לעלות סוג של תרעומת או כעס, ואז אנחנו עלולים להחזיר במטבע של תרעומת או כעס, וזה חבל. הדרך היא תמיד על לשון חיוב. כן, תמיד להיות הצד החיובי. את מרגישה שיש עלייך עין רעה? הייתה לי תקופה שכן, עכשיו פחות, כי אני לא עוסקת בזה. גם היה עליי, קודם כל, עסקתי עם הרבה אנשים. כן. עסקתי כמו אירועים, בהנהלת אירועים. אז משך. מזמנו, לפני שנה. כן. עסקתי בזה כמה שנים, וכן, הייתי מרגישה. הייתי מרגישה שיש עליי עין רעה מאנשים, כן, כל הזמן. אני מבינה שהחמיאו בסדר מפרגון, אבל גם חלק מקנאה. נכון. עכשיו, אם את לא הולכת לרב או לאישה שיודעת איך לנקות את זה, טבילה בים, טבילה זה אומר, כן. זה אומר עד מעבר לקודקוד, שהמים יחסו עד מעבר לקודקוד, ממש עד הסוף. אמרו לי גם לשטוף את הבית במלח, או... יש כל מיני שיטו, כן? לא, לשטוף את הלבים התבילה... מי מלח מהים, נכון, ולשטוף את הבית... אבל הטבילה במקווה. אוקיי. כי במקווה יש ברכה, יש גם בלנית שמברכת. אז במקווה הטבילה, בים הטבילה, או ללכת לרב שיודע איך לנקות עין רעה, זה חשוב. כי החדשות הפחות טובות הן שזה לא הולך לבד, זה לא יוצא לבד. כן, אם... ברור, צריך לטפל בזה. בדיוק. גם אם... כמו שהולכים לרופא, צריך לטפל בזה. אם נדמה לנו שעכשיו כבר יותר קל, אז כמו שאמרתי, זה רק נדמה לנו, זה לא באמת. כן, כן, זה תקופה שעסקתי בזה באירועים, וכן, והיו שם, כן, היו בנות, היו בני, היו שם, הייתה שם קנאה. זה ברור. פרגון, אבל גם קינה. כן. ועשיתם זה משהו? טוב, שמחתי לדבר איתך ולקבל עצות, או מקווה או ים. זה או חשוב. או ללכת למישהו שיוציא את זה. חשוב מאוד מאוד מאוד. מאוד מאוד. המון תודה. המון תודה, ושתהיה הזנה נעימה. בשמחה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי. אנחנו אחרי השיחה המאוד מרנינה הזאת, אנחנו נצא להפסקה קצרה של קצת מוזיקה, ומיד תישארו איתנו ונחזור. שומע אותי, היי, מי
איתכם, תודה שנשארתם איתנו. ואנחנו עדיין עם אותו נושא, ונסתכל על זה קצת מזווית אחרת. הזווית שאני מסתכלת עליה, וזו דרכי, דרך כל השנים שאני עובדת, זה לראות את האחריות שלנו, איך אנחנו מאפשרים. אני לא אומרת מזמנים, כי זה נראה לי מילה מדי לא נעימה, מדי קשה. על איך אנחנו מאפשרים לדברים האלה לקרות. איך אנחנו לא נזהרים, מה דוחף אותנו. אני חושבת שאחד הדברים הראשונים, וזה לא משנה באיזה גיל אנחנו, אנחנו יכולים להיות ילדים או נערים או בוגרים, אחד הדברים הראשונים שדוחפים אותנו להתנהלות הזאת שמאפשרת לזה לקרות, זה כשאנחנו רוצים שיראו. שיראו שאנחנו יפים, שיראו שאנחנו חכמים, שיראו שידעו. אבל בואו רגע נעצור פה בנקודה הזאת. בואו נשאל, למה זה כל כך חשוב שמישהו ידע שאני חכם, או שאני יפה, או שאני יכול? למה זה חשוב? אולי זה חשוב עניינית כנגד פרויקט מסוים, או כנגד יעד מסוים שאני הולך אליו, ואז יש אדם מסוים שצריך לדעת את היכולות שלי. אבל אנחנו לא מסתפקים בזה. אנחנו מפזרים יותר מדי בסביבה. מדברים יותר מדי. אתם יודעים, היום אנחנו נמצאים בתקופה שאני גם קצת מסתובבת קצת באינטרנט גם, בפייסבוק. ואני רואה גם מה קורה במדינה, בחברה, ברחוב, בירושלים, בחברון. מאיפה הדברים האלה באו? איך הגענו לקצוות האלה? איך הגענו ל... אני מרגישה סוג של התלהמות, אני מרגישה סוג של לוחמנות, שנכון, היא גם באה משכננו, אני מודעת לזה, אני חיה בתוך העם כמו כולנו. אבל יש בנו המון לוחמנות, המון רצון כזה שיראו, שידעו. למה זה חשוב? אנחנו רוצים שמישהו אחר ישתנה. אתם יודעים מה? אף אחד לא ישתנה. אף פעם. תמיד אנחנו צריכים להשתנות ליד אותו אדם שאנחנו רוצים שישתנה. האם אנחנו מעיזים או רוצים או מסכימים להשתנות? מה יש בתוכנו שאנחנו מוכנים או מסכימים לשנות? אם אנחנו נתחיל לפעול יותר נכון, נמנע מעצמנו המון המון עוגמת נפש, המון קשיים, המון עיכובים, המון דברים שלא נכונים, לא מתאימים לנו בחיים שלנו. נוכל למנוע עין רעה, נוכל למנוע את הקנאה הזאת. אולי לא לגמרי, אבל לפחות חלקית, זה גם משהו. אני חושבת יכולת שלנו להשתנות ולהראות לאחר, לזה שלידינו, לאהוב או לחבר או לחברה, או אפילו בעבודה, לעמיתים בעבודה. הנה, אנחנו מוכנים לשנות, אנחנו מוכנים להשתנות. אתה יודע מה? אתמול כעסתי נורא והתרגזתי, והנה היום אני מסוגל להבליג ולא להתרגז. זה שינוי, זה שינוי מאוד חיובי. זה שינוי מזמין. אז אולי אני אמשוך כלפיי פחות שליליות. אם אני מושך כלפיי פחות שליליות, אז אני גם יכול למנוע מעצמי גם קנאה, גם דברים לא טובים שבאים אליי. בחצי הראשון של התוכנית הזכרתי את יוסף, בנו של יעקב אבינו. איך הוא עורר על עצמו את הקנאה של האחים שלו? בצורה מאוד פשוטה, הוא סיפר להם את החלומות שלו. הוא סיפר להם שהוא יהיה כזה גדול שכולם ישתחוו לו. זה לא משנה שסופו של דבר זה באמת מה שקרה כשאחיו ירדו למצרים לשבור שבר כי היה רעב בארץ.
זה לא משנה את העובדה שהוא עורר עליהם קנאה, ושהם פעלו בצורה מאוד קשה נגדו, לא בגלל שהם לא אהבו אותו, אלא בגלל הקנאה שהוא הצליח לעורר בהם. אנחנו עושים בדיוק את אותה פעולה ביום יום שלנו, מול בני זוג, מול חברים, מול חברות. כדאי לשים לב מתי אנחנו אומרים מה ובאיזה מידה. פשוט לדעת שיש השלכות לכל דבר. יש השלכות, אנחנו לא תמיד יודעים עד איפה ומי מה עושה עם מה שאמרנו. אבל תמיד יש השלכות. עכשיו, אם שמנו לב למשל, כדוגמה, שאתמול סיפרנו דבר מה לאיזה חבר או חברה, ועכשיו, בעקבות השיחה הזאת, מתעורר החשש לקנאה או לדברים לא טובים. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה עכשיו? זאת שאלה גדולה. האם יש לנו מה לעשות עם זה? הרי הרגש כבר עלה, המחשבה כבר הייתה שם. אז מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? כן, אפשר ליזום שיחה, לנסות, אם התפארנו יותר מדי, אז להנמיך את הדברים. אם הקצנו דבר מסוים, לאזן את זה, אפשר. אפשר גם בשיחה מאוד עדינה לברר מה הוא או היא הרגישו עם מה שאמרנו. זה יכול לפרק את האנרגיה הלא טובה הזאת. זה יכול לעזור. השאלה אם יש לנו אומץ לעשות את זה. השאלה אם אנחנו מוכנים ללכת למקום הזה. כי זה גם חלק מאותו נושא שהתחלתי איתו את המשדר היום, של שימת לב, לשים לב להמון דברים. תראו, למשל, אם ניקח את עניין הזמן, פעולה מסוימת שאדם עושה, לפעמים יש הרגשה שעבר המון זמן, ופתאום מתברר שהפעולה הסתיימה ובעצם עברו דקות ספורות. או הלכנו לאנשהו והיה נדמה לנו שיש לנו המון זמן ברשותנו, ופתאום מתברר שלא רק שאין זמן, אנחנו אפילו מאחרים. אנחנו לגמרי חילינו את הזמן שלנו. לא הייתה שימת לב. בכלל לא שמנו לב מה היה או מה קורה. איך אנחנו מחדדים את זה? האם אנחנו יכולים לשים לב לעובדה שאנחנו לא שמים לב? זאת נקודה מאוד מאוד חשובה להתבוננות. יכול להיות שאנחנו לא שמים לב לטון הדיבור שלנו, שאנחנו מדברים בקול רם מדי, ואז אנחנו נדמים כאילו אנחנו צועקים. יכול להיות שאנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו מדברים בקול כל כך חלש, שגם מי שממש רוצה לא יכול לשמוע מה אנחנו אומרים. קשה להבין מה אנחנו אומרים. יכול להיות גם מצב כזה. כן, יש לנו עוד מאזינה. מאזין, ערב טוב. הלו? הלו. שלום. ערב טוב. מדבר אורי. שלום אורי. שלום בלה. כן. רציתי לשאול. כן. היום בעידן המודרני, שכל זוזה וכל שאל שעובר עלינו בחיים, אנחנו מתעדים ומעלים לפייסבוק וכאלה. איך זה משפיע על האנרגיות של הילדים, שאני בתור הורה עושה מעלה תמונות של הילד שלי, נגיד, בן אדם שהוא לא אוהב אותי מבחינה אנרגטית, איך זה משפיע על הילד? זה יכול להשפיע הכוונה? תראה, החדשות הלא טובות הן ודאי. וכשאני מסתובבת בפייסבוק לפעמים, ואני רואה אנשים שמעלים תמונות, מצד אחד זה נורא נחמד, זה נותן להרגיש כאילו, נותן לי להכיר אנשים שלא הכרתי קודם. וזה הופך להיות מוחשי, כי יש גם תמונה, ויש גם כיתוב, וזה נורא נחמד. אבל מצד שני, כשיש ריבוי, ריבוי תמונות, ריבוי דיבור, ריבוי מלל, כן, כן. זה ממש יכול לעורר. כן, זה ממש יכול לעורר. עכשיו, אנשים מה עושים? ובצורה טבעית, אני יכולה להבין אותם. הם מעלים את התמונות היפות ביותר, את התמונות הטובות ביותר, נכון?
כן, בדיוק. ובריבוי. נכון. וזה גורם... זה משפיע. זה משפיע. צר לי, באמת צר לי, כי זה מדיה שבעיניי מאוד מוצאת חן, ואני נמנעת מלהעלות תמונות. אני רוצה להגיד לך שיש לי נכדים מקסימים שאני יכולה, מה זה להשוויץ איתם, וילדים אלוהים בעיניי. אני לא מעלה תמונות. רק מהסיבה הזאת. לפעמים אני יכולה לכתוב באיזה שורה אחת, הנה נולדו לי תאומים, נכדים תאומים, אז אני נתתי שם הזכור, אבל אני נמנעת. חברה מאוד מאוד טובה שלי. כן. שאלה אותי בדיוק את השאלה שאתה שואל, והיא החליפה באמת את התמונה שלה בפייס, ודברים נרגעו. היא הרגישה שזה פעל טוב. באמת? כן, היא החליפה את התמונה האישית שלה, והיא הפסיקה להעלות תמונות אינסופיות של הילדים שלה. היא פשוט הפסיקה. מי שיודע אותה ומי שמכיר אותה, היא מסתפקת במלל, היא מסתפקת בשיחות האלה שבהתכתבות, אבל היא לא מעלה תמונות יותר. זאת ממליצה לא להעלות תמונות. אני ממליצה לא להעלות תמונות. אני ממליצה לכל מי ששואל אותי, אף על פי שאני אומרת לך, בעיניי זה, באופן אישי זה נורא מוצא חן, כי אני ככה רואה אנשים, יכולה להכיר אותם, אבל יש לזה גם פן נוסף, ואני רוצה להימנע ממנו. החכמתי. אני מאוד בהצלחה. אני מאוד אשמח. תודה לך. שמחתי לדבר איתך. גם אני. ביי לקרות. יש לך תוכנית נהדרת. תמשיכי. תודה רבה. ביי לקרות. ביי ביי. הנה, זו הייתה שאלה מאוד חשובה, שאני נמנעתי מלהעלות אותה. ואני באמת מאוד אוהבת את הפייסבוק. והנה מדיה טובה שיש לה גם פן פחות טוב, וזה צריך להיות שקול, וזה צריך להיות מדוד, וצריך באמת לחשוב על השלכות, לחשוב מה אנחנו עושים, עד כמה אנחנו עושים, ולמה אנחנו עושים. מה זה ייתן לנו בעצם? אנחנו לא תמיד יודעים מי רואה את זה, ומי מה עושה עם זה בליבו, במחשבתו, בעיניו. נקודה חשובה למחשבה. אבל אני רוצה לרגע לחזור לנושא שדיברתי עליו לפני השיחה המעניינת שהייתה לנו. אני רוצה לחזור למניעים שלנו. איך אנחנו משנים ומשתנים? האם אנחנו מוכנים לשנות ולהשתנות? תראו, אני חושבת שלהיות בן אדם היום בעידן המודרני, בתוך ה... האצה האינסופית, גם של הטכנולוגיה, גם של התקשורת, גם של התגובות של האנשים, זאת האצה מאוד חזקה. קורים המון המון דברים. אני חושבת שמקום לשיקול דעת ולמחשבה שנייה ולזהירות צריך להיות יותר ממה שהיה לפני שהייתה לנו טכנולוגיה כל כך מפותחת. אני חושבת שהזהירות פה היא, אני קוראת לזה משנה זהירות. בכל התחומים. לגמרי לגמרי בכל התחומים. וזה לא משנה אם מישהי יודעת לאפות נהדר ומעלה תמונות של, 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 של מאפים שהיא עושה, או ציורים, או כל דבר אחר. כי אנחנו לא יודעים מה אנשים עושים עם מה שהם רואים. אם במקרה אדם רואה איזו תמונה של ילד מקסים וחייכן, ובדיוק הוא אולי חשוך ילדים לא עלינו, אולי קרה, אולי יש לו ילד חולה בבית. כן, יכולה לעלות קנאה. זה דבר, בוא נגיד במרכאות אפילו טבעי, יכולה לעלות קנאה. אדם שהיה באיזה מקום נמוך ולא מקצוען, ופתאום נפתחה לו קריירה גדולה ומצליח. כן, זה יכול לעורר קנאה. או אדם שפתאום קיבל תפקיד, יכול מישהו לידו אפילו מצד אחד לפרגן לו, אבל בליבו פנימה
לחשוב שהוא לקח לו את המקום שלו ומאוד לקנה. ואז דברים לא מסתדרים. ההסתכלות שלנו, מתי אנחנו מרגישים שאנחנו נעצרים? מתי אנחנו מרגישים שלמרות כל המאמצים שעשינו ואנחנו ממשיכים לעשות, עדיין אנחנו לא מגיעים לתוצאה שאנחנו רוצים. זאת נקודה מאוד חשובה להסתכל עליה. שאנחנו צריכים להבין שמשהו שעוצר אותנו, הוא קיים, הוא לא נחמד, אבל אפשר לנקות אותו. אפשר לטפל בזה, בדיוק כמו שאמרה המאזינה הראשונה היום, כמו שהולכים לרופא כשחולים. אפשר פשוט לנקות את זה, לפנות את זה מתוך האנרגיה הפנימית שלנו, מתוך החיים שלנו, כי זה לא נראה וזה לא מודע, אבל זה קיים. יש נטייה לאנשים להגיד, אני לא רוצה לשמוע על זה כי זה לא נחמד ומבחינתי זה לא קיים. אז כן, אנחנו יכולים להיות, להתנהג כמו בת יענה, לטמון את הראש בחול ולהגיד, מבחינתי הדבר הזה לא קיים. אבל הוא קיים. אני, בגישה שלי, אני אומרת, אם התורה שלנו מכירה בזה, והתורה שלנו בעיניי, זה הדבר היחיד שהוא אמת, והתורה שלנו זה עץ החיים. אם התורה שלנו אומרת שזה קיים, אז אני הולכת עם התורה שלנו. אם התורה שלנו הייתה אומרת שזה לא קיים, אז הייתי הולכת גם לפי הקו הזה. אני חושבת לדעת שבתוך כל העולם הזה, תראו, קנאה זה דבר אמיתי, שנאה זה דבר אמיתי, או פחד, או כאב, הרי זה הכל דברים ברי חלוף. אז מה אמיתי פה? מה אמיתי בעולם הזה? היום בן אדם חושב דבר מסוים, מחר הוא חושב דבר אחר, אז מה האמת? מה שהוא חשב אתמול או מה שהוא יחשוב מחר? אדם מסוים אהב מישהו אתמול, מחרתיים הוא לא יודע אפילו איך קוראים לו, אז מה האמת פה? איפה האהבה? מה האמת? צריך שיהיה משהו אחד בעולם הזה שהוא אמת, אחת יציבה ורציפה. כי לפי ההתנהלות שלנו, ואני לא אומרת את זה כדרך שפיטה, אני אומרת את זה כדרך של, שזו מציאות, סוג של מציאות. אנחנו כל הזמן משנים ומשתנים את הדעות שלנו, את התחושות שלנו, את העדפות שלנו, את הבחירות שלנו. בתוך כל האין סוף שינויים האלה, צריך שיהיה משהו אחד שהוא אמיתי ונקי וטהור ולא ניתן לשינוי. והתורה שלנו היא כזאת, אתם יודעים שאפילו פסיק לא השתנה בה מהיום שהיא ניתנה בהר סיני. בעוד שמחשבות ורגשות ונטיות, כל הזמן אנחנו בהשתנות. אז מה האמת? בן אדם יכול לחשוב מחשבות מאוד רעות ומאוד אפלות על דבר מסוים, ואחרי יומיים הוא יירגע. אז מה האמת פה? מה שהוא חשב, מה שהיה שם? אם אנחנו נבין שגם הקנאה וגם הצרות עין של אנשים זה גם לא אמת. אבל אם אנחנו יודעים שזה לא אמת, עדיין אנחנו צריכים להיזהר, כי גם אם זה לא אמת, אני יכול לנקות את זה, אני יכול לפנות את זה מהחיים שלי. זה לא אמת שזה מחויב, שזה יישאר תקוע אצלי. אבל כן, אנחנו נפעל ונעשה את הדברים הנחוצים על מנת שזה לא יפגע בנו, שזה לא יהיה. לקראת סיום התוכנית, אני רוצה להגיד פה שני דברים. דבר ראשון, אני אומר פה שוב את מספר הטלפון שלי, 050-720-1752, ואני אשמח אם תיצרו קשר ונוכל לשוחח. ונושא שני, אני רוצה לקראת שבוע הבא, בתוכנית של שבוע הבא, אני רוצה לתת פה פן נוסף של מאיפה ובאיזה צורה אנחנו מזמנים או מאפשרים
לכל האנרגיות הלא טובות האלה להתהוות, ולנושא הזה הוא נוגע במה שנקרא שמירת הלשון, הוא נוגע במה שנקרא תקשורת נאותה בין בני אדם, וזה ביחד עם הנושא הזה של עין רע, שאנחנו שבוע הבא בהחלט נמשיך בנושא הזה. אז ערב טוב לכולם, ותודה שהאזנתם.